בואי נראה קודם כל מה זה תפיסת היין והיאנג. כשאנחנו אומרים ביטול מגדר, בעצם כל מטאפיזיקה, כולל מטאפיזיקה שהיא קבלית, רוצה בסופו של דבר, מבחינה אנרגטית, להגיע למצב שאני מבטל אנרגטית את המגדר. זה אומר שאני לא פועל באורח של אישה או באורח של גבר. ולכן, כשאני אומר שושנה היא שושנה היא שושנה, זה אומר, רגע, בוא תהיה בנקודה הזאת כרגע, שהיא על כל מקרה מתקדמת, ואל תיתן אינטרפרטציות של עצמך. זאת אומרת, אם פעם חתן נתן לך שושנים אדומות והוא מת, את תראי שושנה, נורא והיום. לא, זה לא ילך. כי השושנה אין לה כל קשר לאמוציות שלך. זאת אומרת, אני חייבת להסתכל על העולם ללא אינטרפרטציות שהן פרי של תבניות נקנות. עכשיו אנחנו הולכים לפי השקרות האלה, שזה אותו רעיון. השקרות הטנטריות האלה הם שקרות שאומרות, בשביל להרוס את התבניות האלה ולראות נכוחה, אני חייב לעבור ממש פייזס, ממש כל מיני שלבים בהתפתחות שלי ולעבוד על כל מיני דרכי חשיבה וחישה ואנרגיה שונים. אז השקרה הראשונה היא בעצם שקרה שמדברת על שורשיות. הראשונה. מה הראשונה? מלמטה. למטה. למטה המולדהרה. היא שקרה שמתחילה בפי הטבעת, ויש מטאפורה, שבפי הטבעת יש מעין נחש שנקרא קונדליני, הנחש הזה מסמל אנרגיה. האנרגיה, הנחש נמצא עם הראש כלפי מטה, כלומר הוא ישן, הוא רדום, כלום לא קורה. הוא הולך עם התבניות שלו, מאב לבן, לנכד, שום דבר לא קורה לו. זה רוב האוכלוסייה, זה ברור. אתה רוצה להתעורר, אז הראש של הקונדליני, או הראש של האלה, או הראש של האנרגיה, עולה למעלה ומתחיל לעלות ולטפס במודעות כדי לשבור את האבנים של המגדל של התבניות. בסדר? אז אנחנו אמרנו שהדבר הראשון, השקרה הראשונה היא שקרת השורשיות. זה מאוד מאוד חשוב. אם אני חלק מהטבע, תארו לעצמכם, כן? כולנו פה עם בטון, תמה 3, תמה 4, אני מספרת להם, לא יהיו ציפורים, לא יהיה אוויר, לא חשוב, יהיה להם חדר. מה לעשות? חדר כן, יהיה עוד חדר, וזה יהיה יופי, אבל זה שאין ציפורים, מה? זה שאין עצים, על כל מקרה הם לא זו. השורשיות היא היכולת להיטמע בטבע. זה מאוד מאוד חשוב, להיות חלק מהטבע ולהיות, כי הטבע, מה זה אומר? זה אומר גם לדעת את העושר הרב שיש לחיות ולצמחים ולאבנים ולמטלים ולתופעות הטבע, שזה משהו אדיר וכל הזמן אתה יכול ליהנות מזה. סליחה שאני שוויצרית, אבל אני גננית נהדרת. נכון או לא? גננית נהדרת, יש לי גן ואני מה זה מתעסקת איתו כל יום, מתעסקת ופה, ואצלי החלזונות לא יודעת, הם לא פוגעים לי בכלום, וממש, זה מאוד חשוב הקשר הזה, ורק לפני איזה שבוע שילמתי לשכן כסף כדי שיפתח לשני תוכים מסכנים את הכלוב, הלכתי למות, אמרתי לו, תגיד לי, אתה לא רואה שזה מרכז ציפורים אצלי? זה מרכז ציפורים. אז אני צריך לי שני תוכים שמסתכלים על החופש, מה קרה לך? שילמתי לו כסף, שיחדתי אותו, פתחנו את הכל. זאת אומרת, קודם כל, שורשיות. זה הדבר הראשון. זה השקרה הראשונה. השקרה השנייה היא שקרת, אני לא אתחיל יותר מדי, כי אתם בסוף, השקרה השנייה היא שקרת הגמישות. זה מאוד חשוב. שיכול להיות גם וגם הגמישות המחשבתית. כלומר, לא להיות בצורה של
התעקשות על דברים. אל תתעקש, אמרתי, יופי שאמרת, אמרת, מצוין, תרפה. מה זה משנה שאמרת? מה זה משנה שחשבת? תרפה. וואו, בשביל הישראלים זה משהו נורא, נכון? להרפות. ויש סדנאות הרי לאסרטיביות. הופכים את האנשים ליותר מטומטמים, זה פשוט לא יאומן. זה כמו, זה במקביל למיינדפולנס, יש גם סדנאות לאסרטיביות. אסרטיבי, מה זה? מה אתה אסרטיבי כל כך? מה קרה? מי אתה בכלל? אתה כלום. הכי הרבה תחיה 80 שנה מעולה. מקווה שלא תקבלו דמנציה. גם זה יהיה טוב. אבל מה שהאסרטיביות הזו היא לא מאפשרת את הגמישות הגדולה שאני צריך כדי לשבור את התבניות. השלישית, השקרה השלישית שהיא שקרת הבטן, או השקרת של הצ'י, והיא שקרה מאוד מאוד חשובה, כי מרכז חיים זה התמדה. איך אני מתמיד? איך אני לא נפגע כל הזמן שקצת נוגעים בי בנקודות התורפה. אני כבר סיפרתי לתלמידים שלי שלימדתי ביחידה ללימודי חוץ אנשים שבאו, לא יודעת כמה שנים, 15 שנה הגיעו. כשייסדתי את הסנטר, כשייסדתי את המרכז, האנשים שלמדו אצלי, אמרתי, תראו, אתם תהיו, למדתם 15 שנה פרונטלית. פעם אחת, אני כל אחד אראה את נקודת התורפה שלו. אל תיעלבו, אל תיעלבו, תתגברו. מה פתאום? נשארו איזה 3. ממש. נשארו איזה 3. 3, זה לא יאומן. הייתי אולם שלם. וזה, אני עומד על מה אתה צריך לעמוד ככה על שלך? על כל מקרה תזכור. The transients, תזכור שאתה יצור ארעי, אל תיקח את עצמך בכזו רצינות, ורק אז, באורח פרדוקסלי, תוכל להתמיד בלמידה. שלא תעמוד באמצע, לא תפנה ימינה ושמאלה, ותהפך לכישלון של עצמך. כן? ואנחנו בחוגים של האומנים, אנחנו יודעים אלוהים ישמור אותנו, נכון דליה? שיש כאלה מה זה אבזים? רגע, חבר'ה, בלי להיות אבז. זה אני לימדתי במדרשה 30 שנה, בלי אבזות, זה לא טוב. ואבז הוא חכם, כי אבז יודע אוריינטציה, ואבז מנווט נפלא. אבל בלי, בוא נאמר, האלור של האבז, בלי החיצוניות שלו. אוקיי, אז זה ההתמדה של אני שם את עצמי בצד, אני מבין את הארעיות של כל דבר ומתמיד בכך שאני מפתח רפלקסיביות, מפתח איך אני מגיב, האם אני מגיב כל הזמן בצורה צפויה. האם אני מגיב כל הזמן מתוך אפיונים שהם שלי, שמאפיינים אותי, ואני מטאטא את זה החוצה. יש למשל בוויקה, זה סתם סוגריים, קצת לנפנף בראש, וויקה זה התורות של המכשפות הקלטיות העתיקות. ואחד מהדברים זה מטאטא. מטאטאות כל הזמן החוצה את האבק כמטאפורה, לטאטא כל הזמן את מה שמפריע לי באגו להתקדם. ואז יש לנו את שקרת הלב. בשקרת הלב, אחרי שפיתחתי שורשיות ופיתחתי גמישות ופיתחתי התמדה, אז תשימו לב, שורשיות היא זכרית יותר, וגמישות היא נשית יותר, והתמדה כביכול, התמדה היא יותר חזקה וסטטית, ואז בשקרה הרביעית אני הולך על משהו שהוא מהירות. יותר מהיר, בלי השתהות, בלי שהייה יותר מדי גדולה של השכל והרגש, כדי שאני אהיה ממש. אז באותו רגע שאני לא רוצה את ההשהיה הענקית הזאת, כי הכל, כמו שאני מסבירה לכם, כל המציאות היא דינמית והולכת לעבר הלא ידוע. ולכן אני ברגע שאני אומר, אוקיי, אני אעשה את זה אולי מחר, אולי אני רוצה, אולי אני לא רוצה, אולי כך, אולי זה יהיה טוב,
אולי זה לא יהיה, כבר יום אחד חלף לך, כבר יום אחד אתה יותר קרוב למוות, אז מה? באמת, הרי ממש ככה. אז מה, ואם זה יהיה לו ככה, ואם לא, תעשה, תיקח ריסקים, תיקח ריסק, תהיה מהר, תחווה במקום לחשוב לחוות. יש הבדל בין אחד שאקספלורס, שלוקח ריסקים, שנמצא כל הזמן בלא מוכר, לבין זה שאומר, ואם זה לא ילך לי, ואם זה לא, איפה אתה כבר? ואז יש לנו את השקרה הבאה, אני עושה את זה, אתם יודעים, זה רק הצצה לתיאוריות הענקיות האלה, שאני כבר לומדת אותן, אני לא יודעת כמה, לא רוצה להגיד לכם את השנים, כי אתם תחשבו שאני מתושלח, אז אני לא רוצה להגיד, אבל זה הרבה מאוד שנים של עבודה על כל שקרה שכזאת, זה שיעור שלם. בכל אופן, אני מגיעה בסופו של דבר לגרון, לתקשורת. לתקשורת שהיא רב-מימדית, כי ברגע שיש לי גם שורשיות וגם גמישות וגם התמדה וגם זריזות, אני יכולה לתקשר בצורה רב-מימדית. אני רוצה רק לספר לכם, הנה דוגמה, מה שקרה עם נשיא ברזיל, כן, בולסונארו, שאמר, צריך, אמר לכמרים הפרוטסטנטים, הוא אמר להם, צריך לסלוח ולא לשכוח. הנה הרב לה, או כל החבורה פה, איזה בלגן. עכשיו, מה זה? אתה לא מבין כלום מנצרות, וזה חבל. זה חבל. זה כמו שאצלנו לא יודעים לדבר ערבית. נתניהו יודע לדבר ערבית? לא, מה פתאום, חס ושלום. אבל הם לא יודעים לדבר ערבית, אנחנו רק מסובבים בערבית. זה לא יכול להיות שקם שם בכנסת חובה לדעת ערבית? ודאי, מה זה משנה? זה לא משנה. עכשיו, אם הייתם מבינים את בסיס הכי רחב של הנצרות, אז יהושע הנוצרי מגיע כדי לכפר על החטא של אדם הקדמון ולפתוח מחדש את גן העדן שעומד המלאך עם חרב מתהפכת ולא פותח, ואז יהושע הנוצרי מקריב את עצמו ונקרא אגנוס דיי, זאת אומרת כבש האלוהים, מקריב את עצמו כדי לסלוח לחוטאים. זאת אומרת, הסליחה. זה אחד, לא שהם עשו את זה באינקוויזיציה, כן? רגע, אמרתי לכם, הודו ככה, התיאוריה ככה. הנצרות היפה ככה, מה שעושים באינקוויזיציה זה משהו אחר, ובפרעות, זה לא משנה. אבל התיאולוגים מבינים שאחד מהיסודות הכי חשובים זה לסלוח לחוטא. אחד מהדברים, הווידוי שיש להם כל פעם, כל הווידוי הזה, לסלוח לחוטא, כי הסליחה זה to redeem yourself, זה לשחרר את עצמך בראש בראשונה מהצער, ואז הוא משתמש באחד מהיסודות של הנצרות. כאן, בבלגן עצום, הוא לא יודע שיש לו פה עסק עם יהודים, מסכן, גם הוא מטומטם. אוקיי, אז יש לנו פה, זה מה שנקרא היעדר תקשורת. כי רב תקשורתיות זה משהו מאוד מאוד קשה. כי אני כל הזמן צריך להיות, מה שאמרנו, במוכנות, בעירות עצומה, כדי לראות וללמוד ולחקור ולתהות ולעשות ולממש באותה נקודה. השכל צריך לעבוד בצורה שונה לחלוטין. צורה של הקשרים ולא של תיאוריות סדורות. ואז אני הולך לעין השלישית, ובעין השלישית אני רואה את האנדרוגינוס, שסיפרתי לכם, שמקביל ליין וליאנג, לאנדרוגינוס שהוא גם אל וגם אלה. כי תראו, מה קרה? מה קרה שהאל הוא אלוהים? אבא, מה קרה? מה קרה? מה זה הדבר הזה? הרי אתם גם יודעים שהאלוהות היא מעבר לזמן ולחלל, נכון? אתם יודעים.
יפה. אתם יודעים שספירת bless you, שספירת דעת אומרת מעבר לספירה הזאתי, אין זמן וחלל, כי האלוהות שבוראת היא מעבר לזמן ולחלל. עכשיו, מה מוגדר? הכל מוגדר על ידי זמן וחלל, אין משהו אחר. אנחנו לא יודעים משהו אחר. אבל האלוהות היא מעבר, נכון? היא מעבר לזמן ולחלל, זאת אומרת, היא מעבר לצורה ולצליל. אז למה שאלוהים יהיה אבא? מה קרה? לא, אבל הקלטים הלכו לצד השני, גם מצוין. עכשיו האלוהים היא אימא. יופי, עשו שינוי עצום. אתם מבינים? אז אם כבר, אז ההינדים שהרבה יותר חכמים בכל אופן מכל החבורה הזו, חושבים, אני בעצם גם זכר וגם נקבה, גם מחיה וגם ממית, אני שקתי מחיה ואני שקתי ממיתה, ואני שיבה גם בורא וגם תלוי גם כן בשקתי מתי שהיא הורגת, ויש לי את המורכבות העצומה של חיים ומוות וזכר ונקבה ומחזוריות עצומה בחשיבה ללא הגדרות. הנה, הלכנו ליהדות. אם תסתכלו ביהדות, אז ספירת דעת כאן שבדרך כלל או שהיא קיימת, או שהיא לא מופיעה, אבל ספירת דעת היא מייצגת אכן את הווילון. את זה שיש 3 ספירות עליונות, כתר, חוכמה ובינה, שהם מעבר לזמן ולחלל. כי כל דבר שיש מוגדר על ידי חלל. כל דבר. ואם הוא מוגדר על ידי חלל, מה לעשות? איינשטיין ברור, אבל זה גם היה ברור לפניו, רק שלא ראו את זה. אבל והסנסקריט גם רואה את זה, שכל חלל הוא נתון לזמן. הכל נתון לזמן. ובכן, יש לנו את הכתר שדבר נפלא פה, ואחר כך, שבספר היצירה של הקבלה היהודית, כמובן שהנוצרים לא פונים את זה, אבל בספר היצירה, כמה שיש נפלאות בזה, אז גם כן מספרים שמה שעם ישראל זה נצח ישראל, תורת ישראל, ארץ ישראל, ורואים את 7 הספירות שלמטה בתור העמים שצריך להשמיד על ידי היהודים, ו3 הספירות שלמעלה אנחנו נשמיד את 3 האחרים אחרי שיבואו 2 משיחים. אחד משיח בן יוסף והשני משיח בן דוד. אתה מסתכל ואתה אחר כך קורא את הספירות על פי קבלה של רבנים מתקדמים או פילוסופים או תיאולוגים נוצריים, וזה משהו אחר לגמרי. כי אפשר לראות כל דבר דרך תבניות קנויות ומצמצמות, ואותו דבר יראה את זה אדם ללא תבניות ויגלה עולמות. אתם מבינים? אותו דבר. קוראים את ספר איוב, זה משהו אדיר, באמת. לקרוא את קהלת, אני משתגעת על קהלת. אבל בטח לא מגילת אסתר, זוועה. עכשיו, כל אחד יקרא אחרת לפי האוניברסליות שלו, לפי היכולת של שבירת התבניות. ובכן, אנחנו הולכים על היכולת האוניברסלית. ולכן אנחנו רואים את כתר למעלה, ואז יש לי את היין והיאנג ממש. חוכמה ובינה. חוכמה היא יותר אסרטיבית, אבל רק עם בינה, רק עם הבנה, רק עם סובלנות, רק עם התבוננות, לא להתרוצץ בדחפים. כל הזמן שיהיה איזון בין חוכמה ובינה. אחר כך יש לי את חסד וגבורה, איזה יופי. כלומר, מה שדיברנו מקודם, טל, חסד כן, רחמים כן, אבל אם אתה מרחם ומרחם ומרחם ועוזר ועוזר, והשני לא רוצה כלום, אז מה אתה עושה? תגיד, מה אתה עושה? אתה לא עושה שום דבר.
אז אתה צריך את הגבורה שתאמר לך מתי לרחם, איך לרחם, על מי לרחם. באה אליי עכשיו לפני איזה שבוע, החבר'ה יודעים, חתולה נכנסה לחדר חתולים, אחת שאני לא מכירה. נכנסה עם ליטה. הלכה לסלסלה הכי גדולה, המליטה לי שמה, אחד מת, הייתי צריכה לקחת לה את החתול המת ולקבור אותו, אבל יש לה שם 3, מה זה רושפת עליי? אני נכנסת, רוחצת שמה כמו, אתם יודעים, כמו המשרת, רוחצת, מחליפה מים, נותנת לה אוכל, היא רוצה חלב גורים, היא רוצה חלב זה, והיא רושפת עליי, קש, אמרתי, רגע, עם כל הכבוד, את תכף תחטפי ממני, מה זה? מה, את גם פה, גם אני, זהו, ואת גם רושפת, והיא עוד הולכת מסביבי, הפעם היא הלכה לי מסביבי, ככה לא עשתה לי כלום, ואחר כך אמרתי, אוי ואבוי לך, מה קרה לך? מה, תשתגעת? גם בה, גם פה מתחילה, טורפת. טוב, זאת אומרת, רגע, עד כאן, נכון? עד כאן, דיר בלק עלייך, דיר בלק לחלוטין, אוי ואבוי לך. הבינה. זאת אומרת, לא תמיד חסד, זה לא ילך. תהיה בחסד ותהיה בגבורה לפי הסיטואציה. כי אם אתה תמיד תהיה בחסד, אתה מקלקל. אם אתה תמיד תהיה בגבורה, אתה מקלקל. ואתה צריך כל הזמן את ההקשר לפי הנסיבות. ואני מאוד צריך להיות גמיש בתוכי. הנה, בבקשה. ואחר כך דעת דיברנו, ואחר כך חסד וגבורה. תפארת זה אהבת היופי. ספלנדר, איזה יופי. אצלנו, אם אנחנו חס ושלום, אין לנו קצת כיעור, נכון, זיבלה? קצת כיעור בתערוכות שלנו במוזיאונים, אנחנו מרגישים רע מאוד. לא, אני רק אומרת לכם, אם אין קצת כיעור באינטלקטואליה הישראלית, הכפרית והפרובינציאלית, הם מרגישים רע. כי צריך כיעור, בטח, הרבה יותר קל, מאשר לפתח את היופי. יש תערוכה נהדרת, כתבתי עליה, אתם יכולים להסתכל בוורדפרס של ליאונרדו דה וינצ'י. אוי, איזה יופי. כי היופי והספלנדר זה לא רק יופי. לא. זה המורכבות הגדולה. זה בעצם היין והיאנג. זה בעצם לראות את האינפיניטי, את הסקאלה הענקית של ההתרחשויות, שיש יופי ויש כיעור, ויש חיות נהדרות ויש חיות איומות, גמל שלמה. אוי ואבוי, היא עושה סקס, אחר כך היא גומרת עליו, הוא כל הזמן צריך להסתכל אם היא אוכלת לו את הראש או לא. זה יפה? לא. לא. נכון? יש חיות איומות. רגע, אבל הספלנדר פה זה לא יופי מבחינת יופי, אלא היופי של העושר, הענק של הארץ הזאת ושל האוקיינוס ושל החיות ושל החיות באוויר והחיות מתחת למים ושל כל הפלנטות הענקיות האלה. איזה דבר זה באמת? התחושה של הספלנדר זה חיבור לאינסוף התרחשויות. של המינרלס, זה מהקבלה של המינרלים, של הצומח, של החי, של כל התופעות, של היקום עצמו, ולכו תדעו, אולי יש עוד יקומים, אנחנו לא יודעים. אז בכל אופן זו תפארת שאתה יכול להתחבר אליה אך ורק אם אתה כל הזמן בלי תבניות ולומד לעתיד. ואז נצח והוד, זה בדיוק הרעיון של תפארת. בוא תראה את ההוד שבדברים. את הנצח שבאריות. בוודאי, את הנצח שבאריות. את הנצח שבחולף. כי יש סוס אפרים וסוס זה וסוס שם, הם ילכו, אבל אולי הסוס הזה יישאר ואולי לא. יש קנגרו, תולדות הקנגרו, אני יודעת, חייל מצאתי עכשיו שהוא איזה 500,000 שנה, יש קנגרוס, אבל כל פעם אחרת. זה נצח והוד. היסוד הוא יסוד, זה הפרדוקס הגדול, הדבר שמחבר all sentient beings, מאוד זני, את כל מה שיש באותו
DNA ובאותן מולקולות שמחברות את הכל, בכל פלנטה כנראה זה אחרת, אבל רק אז אתה יכול בעצם לחוות את המלכות ואת העושר הענק הזה של העולם הזה. תודה רבה. תודה רבה. תודה.